נתחיל מחדש על יציאת מצרים. אגיד לכם דבר מה שמפריע לי, מה שקשה לי, אתם תחליטו לאיזה אחד מהבורבונים זה שייך. אני אגיד מה שקשה לי, ותגידו לי אם אתם מסכימים עם השאלה או... מתחילים מחדש יציאת מצרים, הרי כל שנה זה מתחילים מחדש יציאת מצרים. וכל שנה יושב בסדר עם הילדים וכל כך הרבה אגדות ועמוסים במצוות ושהם מסידים להסחדש כמו איסו. ולמעשה, אחרי כל העניינים, מה זה משנה? אני לא יודע אם הילדים שלי אומרים בנוסח כל כך בוטה, אבל אני מרגיש תמיד את השאלה הזאת שאולי אני מפחד שהם ישאלו. מה זה משנה? ואני לא יודע מה התשובה. אוקיי, מה זה משנה כל כך? נו, בסדר, נו. לא, יש עניין שלא ידועה, שבח והלל, שזה לא עניין שמשנה לי. באמת, צריך להגיד תודה, צריך לשבח, צריך זה. בסדר, זה אין לי שאלה. אבל עיקר היציאת מצרים זה לא הידועה, זה לא חנוכה. עיקר יציאת מצרים זה למען תספר באוזני בנך או בן בנך, לא למען תספר באוזני השם יסבורך. אז הבן רוצה לדעת, אם אתה מספר לו את זה כל פעם, אז הוא רוצה לדעת מה, אוקיי, ולכן אבא, מה? ופה אני לא יודע בדיוק מה לענות לו. אז נגיד שנה האחרונה, אז היינו כדרכנו בירושלים המקודשת שם בישיבת פורת יוסף. ואז אחרי הליל הסדר, כשכל אחד מסיים את הליל הסדר שלו עם החצויס והשפריך המוסכו והכל, אז באנו ביחד לספר ביציאת מצרים כל הלילה, אז מצטרפים ביחד. ואז כל אחד מביא את מה שהיה לו, שלא הסתדר לו. אז היה איתנו גם הרב דביר טל. אתה צריך לעצור מה, לא הייתי ראש, לא, אתה לא ראש, אתה יכול לבוא, אתה רק צריך להחליט שאתה רוצה. אז שאלנו את השאלה, אני אמרתי מה שאני חשבתי, איך שאותו סדר הבנתי, הרב דביר אמר מה שהוא חושב. למעשה זה לא מובן לי. מה אתם חושבים? מה אתם אומרים? שזה באמת בעיה או שאני סתם... כן, זה בעיה גדול. הקושייה, בגלל שזה הייתה לפני 2000 שנה? אולי. אני נמצא פה, אני אומר, מה זה משנה? אתה מסביר למה זה קרה. אני שומע. זה היה קורה היום. יש בעיה? אני מניח שלא, אם כי אני לא יודע להגיד מה זה היה אומר לי, אבל אני מניח שמסתומה זה היה אומר לי משהו. מסתומה אם זה היה קורה עכשיו, זה היה אומר לי, מסתומה. אף אחד לא מבטיח, כי הוא יכול להיות שבאמת צריך לחכות הרבה זמן, אבל אם לא נלמד, אז גם הנכד שלנו לא ידע. אז אנחנו לומדים. אבל אז נשמע מדבריך שאתה מסכים עם השאלה. זה שאלה של הטעם או של החוכם? אמרתי, אתם תחליטו, אבל העיקר אני רוצה לדעת האם... יש לזה תירוץ. הילד שואל את האבא שלו, בטוח שיש תירוץ. החכם שלו השאלה שקשה באמת. דווקא לכל השאלות של החוכם יש לי תשובות ושל הטעם הרבה פחות. כל הבעיה עם הילדים, זה שהילדים הם בדרך כלל למתם. עם החוכם יש לנו המון ספרים ופלפולים להגיד לו. זאת אומרת, על השאלה הזאת, שהיא שאלת הבסיס, כן? יש לי מסתום עשרות שעות של דרושים ומערכות על הדרוש. אבל זה לא אומר שיש לי תשובה לשאלה, כן? דרושים אני יכול להגיד הרבה עם טבלאות ולשכנע אתכם. אבל אחרי הכל, איפשהו בסופו של דבר מגיע הבן, זה הלילה הקשה, שצריך להסתדר עם הבן. ואומר, אוקיי, עכשיו שזה יהיה חי, פשוט ותם, מה זה עושה לנו? מה זה אומר לנו?
מה אתם אומרים? אוקיי, בואו נתקדם. אז אם מסכימים על השאלה, אז אפשר להתקדם. נו, מה אתם אומרים? אפשר להתחיל לשחזר משנים קודמות. אני יכול לשחזר, מה אמרתי ככה? אולי נצליח להרכיב איזה פאזל. אם אין שום תשובה זה סימן טוב, כי אז מגיעה איזו תשובה גדולה שמיישבת הכל. התשובה שנראה מתוך הגודל זה, בעבוד המגינו הוא אומר, אילו אנחנו, לא יודע, זה בעצם, היינו משועבודים, זה בעיקר מה שהוא אומר. אם זה מיישב את הלב, כי הרי גם היה, קרה הרבה דברים מאז. כן, חמוד. אני אגיד לך מה שאני חושב, האמת, לפי מחשבתי, כמו שרפואל אמר, שלכאורה, אפשר להגיד את זה בשתי צדדים של המטבע. כי באמת יכול להיות שלפני שאנחנו מחפשים תשובות, מחפשים אביידס, תשובות שנאבדו. לא תמיד שהולכים לחפש את האביידה, אומרים, אתה מכיר את הביטוי שמחפשים מתחת לפנס? לא ברור בדיוק אם השיטה לחפש אביידה זה להתחיל להסתובב, איך מחפשים אביידה. אתה מכיר שיטות? יש כזה שיטה לנסות לשחזר איפה הייתי, מה עשיתי, כל מיני שיטות מעניינות של לשחזר. אז יכול להיות שבמקום לחפש תשובות, יכול להיות שלפעמים אנחנו צריכים לראות למה זה קרה השאלה. כן, יש שתי סוגי ראש ישיבס. יש את הראש ישיבס שיש לו, יודע לתרץ כל קושייה על הרשב"א, על תייספס, אבל אף פעם הוא לא שואל, למה זה קרה השאלה הזאת שלא הבנתי את הרשב"א קודם? ויש אחד שתמיד הוא שואל, רגע, למה זה קרה? למה לא הבנתי את התייספס ועכשיו אני צריך להמציא תשובה? כן? ולפעמים זה השאלה. אז אני חושב, כמו שרפואל אמר, אגיד את זה בשני צדדי המטבע, מצד אחד, אנחנו מאוד רחוקים מיציאת מצרים היסטורית. לא רחוקים דווקא, אולי גם בפנימייס, אבל רחוקים בפשטס, כי עבר אלפי שנים, לא ששכחנו. זוכרים את זה כמו היום. אבל מבחינת המשמעות שזה אומר לנו, אז המרחק הוא בעצם, יכול להיות שהוא הבעיה. ומצד שני, כמו שאומרים בשם רב פנחס מקוריץ, מצד שני, יכול להיות שיש בזה את העניין של המיילה, שאנחנו כבר, טעמנו כבר, אולי קצת בלי רשות, אבל טעמנו את הטעם של ביום ימיהם לא יהיה עומר חי השם אשר ראיתי ישראל מארץ מצרים, כי אם אשר ראיתי מכל הארץ מארץ צופן, זאת אומרת, יש דבר כזה באמת, שהקדוש ברוך הוא עשה עם עם ישראל דברים כל כך מתקדמים, או שלח חיסיומים, שכבר באמת יציאת מצרים פחות אנשים מתחברים לזה. אז זה לא חייב להיות דווקא חיסרון, יש בזה צד מסוים של החיסרון, צד מסוים של המיילה. רק מה, לפעמים יש תחושה שנפלנו בין הכיסאות, שנתקענו בין שני הפסוקים, של הלא יהיה עומר זה אנחנו מבינים, והפסוק השני זה עוד לא ברור, כן? זה גם יכול לקרות, בסדר, לפחות אנחנו יודעים שאנחנו בין שני הפסוקים, יודעים איפה אוחזים. יכול להיות. זה לכאורה שורש הבעיה. אחד הדברים הכי חשובים זה לדעת איפה אוחזים. איפה אנחנו אוחזים? זה יכול להיות טרגדיה, כמו שאנחנו אוחזים בין שני הפסוקים האלה. פסוק אחד הזה יתקיים והשני עדיין לא. יכול להיות. זה הקודש. מה? זה הגלות. לא, זה לא כל הגלות. בתחילת הגלות לא היה לנו את לא יהיה עומר, עדיין היה חזק יציאת מצרים, אבל יכול להיות שמגיע שלב שאוחזים בדיוק בין הפסוקים האלה. וזה מאוד, תגיד, מה נפקא מינה, מה זה עוזר לי אם אני יודע? זה מאוד עוזר, כי אתה יודע בדיוק... אתה יכול להתקדם לפסוק הבא, אתה יכול לחזור לפסוק הקודם, עוד פעם לקרוא אותו עוד פעם, ומתוך זה להתקדם. לא צריך לשחזר את מה שהיה, צריך להתקדם. יכול להיות. אז התשובה היא לא תהיה... אתה כל הזמן, יש לך איזשהו מושג שאני לא חי איתו. וזה מה שנקרא התשובה. המילה הזאת אני לא חי איתה. רגע, אתה רץ כל הזמן קדימה. עוד דבר שמבדיל בינינו שנובע מאותו שורש. אתה רץ קדימה כל הזמן, מאוד מהר. זה גם דרך. אני עכשיו לא יכול לרוץ כל כך מהר. וגם המילה התשובה, אני לא חושב שהיא בלי הידיעה.
כבר נתקדם בלהוריד את הידיעה, כבר התקרבנו משהו, אם תסכים להתפשר על זה. לא התשובה, בסדר? כן, גם אני מנסה, זה בסדר. אם יהיה התשובה, מה תעשה שנה הבאה? שאלה מחדש. אז סימן שזה לא התשובה. סימן שזה לא התשובה. זו תשובה אחת. יש 6,000. זה דבר נפלא. העניין בשני הפסוקים, הבנתי עכשיו, זה בעצם מאיפה אנחנו לוקחים השראה. אנחנו לוקחים השראה מהעבר, כן. או שאנחנו לוקחים השראה מהעתיד. כן. זה בעצם, זה סתם, זה עניין נפלא. נכון. אמס ויציב. אפשר להגיד עוד וורט על זה שירחיב ויחדד את המקום הזה שבין הפסוקים. בין השם אלוהיכם לאמס לא יפסיק. למה? שנאמר והשם אלוהיקים אמס. בקריאה פשוטה זה צריך ביאור, שמצאו פסוק השם אלוהיקים אמס, ואם הברכה הייתה מתחילה אמר יברובים, יכול להיות שיש גם פסוק השם אלוהיקים אמר יברובים, אז איך זה הולך? מוצאים פסוק אז אסור להפסיק, לא התכוונו לפסוק הזה הרי. זה פסוק שלם, זה גם מאוד מחודש, לקחו פסוק, כן, כל פסוק כדי לא פס כמוישה, והחליטו שמחברים לו משהו, כי זה פסוק בדברי קבולה. אז יכול להיות שהעניין של האמס והשקר זה עניין שחוזר על עצמו מאוד בספר ירמיהו. המלחמה בשקר. כל הספר זה חוזר על עצמו. וירמיהו מתחיל מיציאת מצרים ועובר לעניין של השקר. ככה בספר. ויכול להיות שבאמת תקון הזו של לא יפסיק נתקנה בבייס דינוי של ירמיהו. ברוך בן נריה, בגלל שמה שקרה שעד אז היו מזכירים יציאת מצרים, ומי שנזכר ביציאת מצרים אז הוא נזכר מה השם אלוהיכם שואל מעמך. אבל כשהגיעה התקופה, הדור של השקר, שהם גם עלו לביס המקדוש וגם זכרו את יציאת מצרים, וגם מחר הדלס וכל מיני דברים שירמיהו מדבר איתם, בדמיונות ושקרים, כל מיני עניינים. אז כבר, זאת אומרת, יש יהודים שהם זוכרים את יציאת מצרים, אבל הם משקרים את יציאת מצרים בעצמה, אז זה לא מגיע לתכלס. אז מאלה תקנו שבין יציאת מצרים לאמס לא יפסיק, שחייב ללכת עם השם אלוקים אמת, כמו שירמיהו שוקד על זה, שהמידה של השם זה אמס, והמידה של היציאת מצרים זה אמס. אחרת זה יציאת מצרים של שקר. נהיה יציאת מצרים של שקר. אחר כך המינים, הרי הנוצרים, באמת עשו גאולה שלמה של שקר, זה לא סתם בחורבן בייס שני, אבל נראה שהשורש הזה הוא כבר בחורבן בייס ראשון, שנהיה מושג של גאולה של שקר. זה בסוגריים, מה זה עוזר לנו? כדי להבין את הבעיה של אלוהי עומר, שבאמת יש דבר כזה שמתרחקים אפס מיציאת מצרים, וזה יכול באמת לעשות בעיות, כן? פתאום צריך להוסיף פה משהו. אז הנה, יש סוגיה, יש דבר כזה. אז אני רוצה להגיד את התשובה. אתה מרשה לי? התשובה של עכשיו. אז אני אדגיש, אם אתם שואלים אותי בפשט, מבחינת מה כתוב ולנתח את הסוגיה, יש ביציאת מצרים טבלה שלמה של מה שכתוב, מה הרלוונטיות, מה זה אומר לנו, מה הנפקא מינה. אז התורה מלאה בטבלאות מאוד מאוד שאפשר ללמוד מהם המון, אבל לא כולם אני מצליח לחיות ולהתחבר. לכן אני לא מדבר על זה עכשיו. אמרתי, זה אחר כך, מי שרוצה נשלח לו במייל. אבל זה לא עוזר לי השנה. זה כמו שאלול שלם, לומדים אלול, של רבי תשובה, רבי יאיר, בסוף מגיעים ערב ראשון ואומרים, אוקיי, הבנו הכל, זה לא עוזר לנו, מה עושים עכשיו, כן? אז אותו דבר בליל הסדר, אני מדע דרושים. כל האגדות, אני יודע, גם אני חיברתי, אבל זה לא עוזר לי. אז לכן אני לא הולך רשמית על הפשט להתחיל להגיד באמת מה כתוב, במקור, בבסיס מהפשט, אני לוקח נקודה אחת, את זה אני מבין, ומזה אני אבין גם את האחרים. וזה דבר אפשר להבין למה הוא לא זכה לנוכחות והדגשה רבה. שהקדוש ברוך הוא אומר, זה בסיני, זה נמצא בהר בחוקויסאי. אז איך כתוב? והאש בעורמות יסעו לכם,
יש בתורה הרבה פשטים על יציאת מצרים, כמו שאמרתי. זה אחד המהלכים ביציאת מצרים שהקדוש ברוך הוא אומר. הכל רמוז ביציאת מצרים, הכל נמצא, אבל זה אחר כך נפתח בהמון נקודות, כן? ויש באומות יעשו לכם, ואוי לכויסכם קויממיוס. ויש באומות יעשו לכם, ואוי לכויסכם קויממיוס. אז כתוב פה דבר, זה מתחבר עם עוד נקודות שכתובות, ופה זה הכי חזק, שבעצם יציאת מצרים זה בא לשנות את השפת גוף של עם ישראל. זה בא לשנות בעברית מודרנית יש מילה שנקראת יציבה. יש איזה לאורתופד, אומרים לו כואב לי הגב, אומרים לו אתה יושב עם המחשב כל היום, אתה זה, יש יציבה, זה חוט השדרה, זה, כן? העצמות, השלד, מה שאנחנו קוראים, זה אורתופדיה. כן, אז יציאת מצרים, כל המקצועות יש, כל פרשה בתורה אחר, ויש פרשת אורתופדיה ביציאת מצרים. וזה, הקדוש ברוך הוא בא לדבר על עם ישראל, על השפת גוף שלהם. זאת אומרת, אפילו אנחנו לא מדברים עכשיו על הנפש והנשום והרוח. על השפת גוף, ממש משהו, תכף נראה, זה מחובר מאוד למעלה. אבל זה ממש משהו עצמותי. כן? ממש משהו עצמותי. וזה שהוא אומר, אני הוצאתי אתכם ממצרים כדי שתלכו בקוי מזקופו, זה הרש"י, כן? קוי ממיוס בקוי מזקופו. שתלכו בקוי מזקופו. אז זה קשה, כתוב כל ההולך בקוי מזקופו, כאילו הולך רק להשכינה. איך זה מסתדר? אם הוא הולך לבד בקוי מזקופו, אז הוא לא יחק רק להשכינה, אבל אם הוא... הקדוש ברוך הוא מזקיף את הקומה שלו, השם זויקף כפופים. אנחנו זויקף בהשם, נכון? זויקף בהשם. מי שלא קורא בבורוך, הוא הולך בקוי מזקופו. הוא דויחק רגל השכינה, ומי שקורא בבורוך וזויקף בשם, זה פה הדין של זויקף בשם, השם זויקף כפופים. מה זה? ואוי לך יצחים קוממיוס. יציאת מצרים אומרת, אנחנו נראה כמה נקודות ורבדים יש בזה, אבל זה הכותרת. שיציאת מצרים אומרת, אני יוצאת אתכם ממצרים כדי שתלכו קויממיוס, ויש באומות יעשו לכם. אז כמובן שברמת הפשוט, אז זה פשוט. השם הרי רוצה שעם ישראל ילכו, שלא יהיה להם, שהם לא יהיו עבודים, שהם יהיו בני חוירים, שהם יהיו אנשים יותר מבני חוירים רגילים. שהולכים קויממיוס, כתוב שם בחז"ל, 2 קומות. יש כמה קומות. קוימוס גופו. פשוט, אבל כל הבעיה שלנו ביציאת מצרים זה לא רק המרחק השנים, כי זה מתחיל מזה שבעצם, היות שמתחיל מזה שאנחנו קצת משועבדים, ואם אנחנו לא משועבדים, אז אנחנו לא רואים את החיבור של האיש יעבוד הזה, כן? הגיעה האמנציפציה לעולם, ומסתובבים פה באמריקה כמו בני חוירין, ולא רואים את הקשר. אמריקה, כן, אני יודע את הפירושים, אבל יש כלל שכל דבר שזה פירושים, זה לא טוב. בשביל זה יש גם את הבן אדם. שלא יהיה יותר מדי יסביר שזה פירושים. מדי הרבה פירושים זה לא... ככה לא עושים את המצווה, זה לא... צריך שיהיה אחר כך לבן אדם. שזה יהיה בפשיטות, כן? אחרת זה למעלה, זה לא יורד למטה, זה לא אתה. אז זה חלק מהקושי, זה בגלל באמת שאנחנו לא רואים את הדבר, את יציאת מצרים במציאות שלנו, ולכן אז זה לא רק הפשט, אז באמת נפתח את זה קצת יותר, נפתח את זה קצת יותר, הקדוש ברוך הוא רצה, כמו שהוא אומר, ביציאת מצרים, יש פה כמה נקודות. כמה נקודות בסוגיה של קויממיוס. יש את הנקודה שהיא גם נפשית, רוחנית, שנמצאת גם בספר ויקרו, כי זה העניין של ספר ויקרו, של עמה לאסכם מארץ מצרים. עמה לאסכם חז"ל אומרים, שכן, אתה הולך על שרוצים, על מאכול הססור, אז חז"ל אומרים שעמה לה זה לא לאכול שרצים. עמה לה, השרץ הוא שרץ על האורץ. עמה לאסכם. כדאי, אפילו, זה דבר פחות, זה לא דין הקדושה, אלא זה דבר שיש קדושה, ויש יותר נמוך מהרגיל. זה יותר נמוך, וזה עמה לאסכם, שלא תרדו יותר נמוך, הייתם יותר נמוך.
וכל ספר ויקרא בנוי על זה, על העניין של העמידה. העמידה, כי מה זה העמידה? מתי האדם עומד? עומד לפני השם. יש לנו במשפטים, ועומדו זה בהמשך, אבל עצם המושג של ונקרא בעל הבייס, כן, ואז מזה נהיה גם באמת את הקורבנס, את הקרבה, ואז המידע שאדם יכול לעמוד לפני השם, ובעצם האדם לא יכול לעמוד לפני השם, זה הסיפור של נודו ואביהו, שאדם לא באמת יכול להיכנס משהו לעמוד לפני השם, ואז יש יום כיפר, איך אפשר שהאדם יעמוד לפני השם? יום כיפר, אבל אדם עומד לפני השם. והכל זה שייך לזה, למעלה ולעמידה. ויש סוגיה שהיא בכלל נראית אחרת, והיא ממש הסוגיה הזאת, וזה שכתוב בדבורים, לא ירבה לו היסוסים, ולא יושי ושאו מצרים או למען הר בו היסוס. והשם אומר, לא יוסיפו לרויסום. זאת אומרת שהיציאת מצרים עניינה שעם ישראל לא יוסיף להישען על מצרים. שהוא לא יבטח במצרים, שהוא לא יהיה סמוך על שולחן מצרים. כן? אז מה הקדוש ברוך הוא בעצם רצה ביציאת מצרים? שעם ישראל יהיה להם את הדבר הזה, המיוחד והבלתי רגיל, שהם נשענים באמת רק על כלי עליון, רק על משהו לא טבעי. שלא יהיה להם סוסים, שהם לא יהיו בקשרים עם האימפריה, שהם לא יישענו בכלל על דברים ממשיים. זה דבר לא רגיל, אבל זה בעצם הנקודה של יציאת מצרים. שהקויממיוס הזאת של יציאת מצרים, אז המשמעות שלה שאסור לכרות ברית באופן רגיל, אלא אם כן, זה כמו שלוימה שהוא בעצם המרכז, אסור לכרות ברית להישען על אימפריה אחרת. זאת אומרת שבעצם כל האמנציפציה הזאת, שאנחנו מכוח כויכו, נזב הרי מטמא בכויכו, כל מה שמטמא בזב, יש דיון לאיפה מותר להיכנס, לאיפה אסור להיכנס, מותר להשתתף, אסור להשתתף, איפה זה, מה מטמא ומה לא, אבל למעשה המציאות הזאת, שאנשים פה מסתובבים כמו בני חורים, כמו גויים, אפשר לומר, אז כן, זה מגיע מהאמנציפציה, והמציאות הזאת, אז זה בעצם לסמוך על הגויים. ולסמוך על הגויים. צורה אחרת, אבל לסמוך על הגויים. ולכן, זה לא רק שני דינים, שזה גם כמו גויים וגם בגלל הגויים. לא, זה בעצם לסמוך על הגויים, זה לא הקויממיוס. אתה לא בקוימוס קופו. אתה לא בקוימוס קופו פה באמריקה. אתה בעצם בן חסות. זה לא קוימוס קופו. כמה שזה נקרא זהו, זה הרבה קוימוס קופו, לא היה את זה הרבה שנים, מה אתה רוצה? מה אתה מתחיל לעשות מצב רוח רע? כל כך הרבה סבלנו, ופה יהודים, מסתובבים כל כך טוב. אבל לא, יציאת מצרים לא רצתה את הדבר הזה שאתה מסתובב כזה, ואתה בקוימוס קופו, אבל זה לא שלך. זה לא הנקודה בכלל, זה משהו אחר לגמרי. זה שיש לך את הקוימוס קופו שלך, נכון, היא לא על סוסים, היא לא על טנקים, אבל היא שלך, היא המקום שלך, והעמוד השדרה שהשם נותן לך שהוא שלך. ויציאת מצרים זה לא רק כמובן אפשרות, מאפשר, אלא זה תביעה, זה זעקה. יציאת מצרים אומרת, אני נותן לך את זה, ואל תוריד את הראש, כן? אל תוריד את הראש. עכשיו, כמו שאמרנו, בפשט זה מאוד מאוד ממשי, וכשאנחנו עברנו תקופות, אז כבר אין את הממשות של זה. זה לא שיש לנו איזה מצרים מאחורי הגדר, ואנחנו פה מרגישים את הפיזית, את הקוממיות. לפעמים היינו בגטו. לפעמים היינו, לא, הפוך, בזמנים מאוד טובים, שבכלל לא ראינו אפשרות שיש משהו אחר. סתם, כל העולם טוב, היה, לא רק עכשיו, היה תור הזהב, היה הרבה זמנים יפים בעולם. אז לכן, יש את הפשט, ויש את האמירה המאוד חזקה שהשם אומר, אני לא, תשימו לב למשפט. תראו, אנחנו קוראים את הפוסוק, ואוי לחוסקים קוממיוס, אנחנו שומעים רק את המילה השלישית בפוסוק. בטוח שלא שמנו לב למילה הראשונה. ואוי לך. אתם שמים לב? אתם שומעים מה שאני שומע?
ויש ברמותו יסולכם, גם פה יש הדגשה מאוד מעניינת שאפשר לשמוע פה משהו, אבל קודם כל, ואוילך, ואוילך, לא כתוב, כן, ואוילך זה לא נתתי לכם קוממיות. ואוילך זה כמו לך תלך אחריי במדבור. השם אומר, אני מוליך אתכם בדרך של קוממיות. זה דרך, והוא מוליך אותנו, כתוב פה משהו. אז זה לא רק הפיזי, אלא יש פה גם תביעה, יש פה גם תהליך, כן? לא צריך לצאת לגולוס כדי להבין שזה יותר מאשר הפשט הפשוט, שזה בעצם קומות, חז"ל אומרים, 2 קומות, לא ניכנס, כן? ויש פה ממש קומות, כמו שחז"ל אומרים, במושג הזה. כן? ויש בו מוטו יסולכם. ומה זה מוטו יסולכם? למי יש מוטות של עול? לשור יש מוטות של עול. כן? זאת אומרת, יוד השור קוינאו, כן? השור הוא תמיד, הוא לא קיים לבד, הוא לא קיים, אין לו את הקיום שלו. כן? אז ויש בו מוטו יסולכם זה ממש כמו משל של שור, כן? וכל הסוגיה שבשמואס, בסיני, במשפוטים, שלא להיות עבדים, ושהשם, יש פה עוד משהו אולי בגלל שהחיצוינים מדברים על זה, אז כבר זה קשה כבר לחבר את זה ליל הסדר, אבל אין ברירה, מוכרחים. תמיד אומרים, גנבו לנו את זה, גנבו לנו, אין, צריכים לגנוב מחדש, אסור להשאיר, גנב, כמו שפעם הרב שך אמר, אם בא לך גנב, תעמוד ותצעק, גנב, תיקח לו את זה, מה אתה נותן לו לגנוב? אז, וזה הדבר הזה שמונח פה, מאוד מרכזי, שהשם אוהב את הבחירה. למרות שהמילה הזאת כתובה בדבורים, אבל זה קשור גם לזה, זה בתוך זה, שהשם אוהב את הבחירה. השם ביציאת מצרים, הוא אמר, כמו כן, האיסור הזה שחז"ל מאוד מפליגים בו, ואנחנו ממש לא מכירים את זה מרוב אורך הגלות, וגם אנחנו לא כל כך אוהבים עבדים, והאיסור החמור שחז"ל מפליגים בהמון מדרשים, חלקם מוכרים בחדר, וחלקם עוד שלא היה, על החומר הזה של להיות עבד, שזה ממש להיות עבד, זה כמו לבגוד בכל מימי הר סיני. מה יש? הוא מקיים את כל המצוות, הוא לא זה, מה, מותר בשפחו, זה הסיפור. אתה לא אחראי. אתה לא אחראי על החיים שלך. והיציאת מצרים זה שאתה עומד לפני השם. אתה חוזר להיות את הצלם אלוהי כבשל אדם הראשון. אתה עומד לפני השם. ואם יש מישהו שהוא סך הכל חצי בוס, כן? עבד עברי זה לא... זה בוס, כן? ולכן הראשונים לוקחים את זה באמת גם למקום של בוס של עבודה. באשכנז אמרו שזה בעיה. שאם בן אדם, אם אני נמצא עומד לפני בוס אורבודון, אז אני לא עומד לפני השם. אני לא עומד בהר סיני. זה ממש, זה לא מוסר ודרשנות. זה הפוך. פה זה הפשוטו של מיקרו, וזה ממש הכוונה הבסיסית, הפשוטה של, איך הרב היה אומר, באופן בין חומש למיקרו. זה לא עניונים. זה פה הבסיס. העניונים זה אחר כך. הבסיס זה שיציאת מצרים, השם אומר שאתה תהיה אדם שעומד לפני השם. שלא תהיה אחד שאומר לא ידעתי עשווה. כן, יש הרבה מתווכים, הרבה ממצים, הרבה בשר ודומים, הרבה שרשראות מזון. אתה צריך להיות הטורף על. אתה הורדו בדגס היום, אתה עומד רק לפני השם. אין אף מתווך באמצע. ואף על פי שיש בזה, כן, צריך להבין את אני לא יודע איך מותר להגיד את זה בשפה, חז"ל היו אומרים את זה במדרש. כביכול המחיר, הסיכון שהקדוש ברוך הוא לוקח פה, הרי הסיכון הוא היום ונורא, כן, ואי אפשר לטאטא את זה מתחת השולחן. זה דברים שצריכים לזכור אותם, כן. מישהו בא להתווכח איתי לפני כמה זמן על איך צריך לעשות כולל. הוא אמר שזה לא מוצלח ככה, וצריך לעשות שיהיה בצורה מוצלח. אז אמרתי לו תלך, תבנה במה לכמוש ותקריב שם את הילדים למולך ותעביר אותם זה ותעשה לפאור ותגיד אין לנו, איך אומרים חז"ל שם, ויגידו אין לנו חלק באלוהי ישראל. למה? שהקדוש ברוך הוא לא עובד ככה. זה לא השיטה של הקדוש ברוך הוא. לא עושים לקדוש ברוך הוא דברים בשיטות של אנשים אחרים. יצורים כאילו של, לא השיטות שלו. הקדוש ברוך הוא עובדים בשבילו, לא תגיד לא, זה בשביל השם. סטופ. עכשיו שכאילו נעשה משהו אחר, בשביל השם נעשה איזה משהו בשיטות אחרות, נביא לך מצוין, עוד חצי שנה זה יהיה מוצלח מאוד, אין דבר כזה. ועכשיו אני לא אקבל את האהוב, אני אוציא את האהוב, אני אעשה תחרות וקינה וטייבה וזה, אבל זה זמני, זה הכל יהיה, אין דבר כזה, לא נעריך בזה, כן? ואז הוא אמר לי, אבל זה לא עובד ככה, זה לא יצליח ככה. אמרתי לו, כל התנ"ך זה הספר שהוא מבטא את הכישלון הכי גדול שהיה בעולם, אין שום ספר בעולם שלא לדבר על סדרה, כן? לא תלמוד בבלי, ולא להבדיל הסיפורים של הילדים, ולא ספרי אומות העולם. אין ספר כזה, אין ספר שמתאר כזה כישלון מוחלט. איך אומרים היום? הכישלון המוחלט. אין ספר כזה. מי כותב כזה ספר? רק הקדוש ברוך הוא. אין ספר כזה. קודם כל בן אדם היה מתבייש. וגם אין בן אדם שנכשל כל כך.
בן אדם חי 120 שנה, כמה הוא יכול להיכשל? זה לא כזה כישלון. אבל שבורא עולם יבחר דרך, יבחר עם, וכל כך הרבה ישקיע, כמו שהקדוש ברוך הוא בעצמו אומר, וזה מה שהיא כל הזמן, אין דבר כזה, זה אין, רק הקדוש ברוך הוא יכול לחשוב על כזה רעיון. אף בן אדם לא חושב על כזה רעיון, כן? לא היה חושב כזה סיפור שהקדוש ברוך הוא עושה את זה, אף בן אדם לא חושב כזה. וגם היה חושב, היה מתבייש. ואם לא היה מתבייש, היו שורפים אותו. ורק הקדוש ברוך הוא חושב כזה דבר. אבל אין ספר שכזה כישלון. אז אמרתי לו, גם התנ"ך ככה, בסדר, אז מה אתה רוצה ממני עכשיו? אני עושה מה שהשם עושה, בדרך שלו. אם זה ייכשל, לא יודע, אולי הכל צריך להיכשל, אני לא יודע. זה הספר שהשם חיבר. מה אתה רוצה ממני? צריך לשים לב לזה, הסיכון הזה שהקדוש ברוך הוא לקח, זה רק בגלל שהוא כל כך אוהב את הבחירה. הוא לא היה חייב לעשות את זה בצורה הזאת, כן? הוא פשוט מאוד רוצה שיהיה בחירה, אז הוא לקח מאוד בצורה שהוא משחרר לפעמים קוראים לזה מנסה, אבל הניסיון הזה זה בעצם פיתוח מאוד חזק של הבחירה. זה לא סתם ניסיון. וגם, זה קשור לכל המהות של עם ישראל, איך הקדוש ברוך הוא מתנהל איתם, כן? גם זה שהם עם קשי עורף, כן? קשי עורף זה גם עניין אורתופדי, כן? קשי עורף זה שייך למחלקת אורתופדיה. שעם ישראל יש להם בחוט השדרה פה איזה משהו, חוליה מיוחדת, כן? אז הקדוש ברוך הוא בחר כזה דבר, הוא לא... תמיד אני אומר, אם היה רוצה מישהו שיקיים את התורה, היה בוחר את האנגלים, משהו היה אומר להם, הכל היה יוצא מסודר, הם היו עושים, לא היה יוצא כזה, זה, הכל היה מסתדר מזמן. הוא לא רצה, הוא גם יכל, הוא לא רוצה, זה לא העניין, כן? הוא רצה את הדבר הזה של הניסויין והבחירה והקויממיוס העצומה הזאת, שזה סיכון נורא, כזה סיכון שעד עכשיו אף אחד לא יודע איך לצא מזה, איך יפתרו את הבעיות. וכל זה למה? למה כל אלפי השנים האלה וכל הסבל? תחשבו כמה סבל, כמה פטירת משה רבינו וחורבן בית, הכל בשביל הדבר הזה. שאנשים ילכו בקויממיוס של הקליפה, כדי שיהיה להם את הקויממיוס של הקדושה. ואם לא, זה לא קויממיוס. אז נגיד, לא יכול לוותר כמה קומות. אלוקים הוא. זה אין סוף. אנחנו היינו כבר מוותרים, כן? שהעורף זה ההפך של הרמז קופן? לא, זה לא ההפך, זה קשור. יש להם צוואר מאוד... מה? אותו דבר? לא אותו דבר. כשעורף זה בכלל מגיע בהתחלה בביטוי השלילי. משה רבינו אומר שזה גם חיובי. אז זה גם וגם, אבל כשעורף זה שיש להם עורף קשה. עורף קשה. אז זה קשור שיש להם הרבה חוצפה, הרבה אזוס, אזים שבאומץ, וזה מגיע מאברהם אבינו, שהוא היה האדם שמעמיד את כל העולם, שהוא אומר, אני לא מתפעל מכלום, אז יוצא מזה הרבה, גם בחוץ פייסגי הם לקחו חלק בראש, בעקבא דמשיחא, כל עקבא דמשיחא זה הם מגלגלים. זה משהו מיוחד ודאי בעורף, אבל... מה? פארוי, כן. רב מוישה. לא, זה רבי. כן, רב מוישה מדבר על זה הרבה. כן. אז הקדוש ברוך הוא לקח סיכון שמתגשם באחוזים מאוד גדולים, ורק השם יודע איך זה ייגמר. ולמה? כי שלא יהיו עבדים. שלא יהיו עבדים. אפילו לא שלא, כאילו במובן שהם לא עושים את זה מתוך... באמת, שהם עומדים לפניו. עוד תיווכים, אפשר עם 3 תיווכים כל הבעיות היו נפתרות. כן, היו עושים, הם ידבקו בצדיק, והצדיק בעוד צדיק, והוא בעוד צדיק. זה הכל היה נפתר, ברגע שיש דברים מוגבלים, לא אינסוף, אז זה יורד למקומות שאפשר לתכנן אותם, מקומות שהם לא מתפרצים פתאום, וכן, אז לא היה לנו שבתאי צבי, ולא היה לנו כל מיני דברים. אבל לא, כשברוך הוא רוצה לפניו, כל מימיוס גמור. וזה סיכון עצום, אני אומר, חייב לשים את זה על השולחן. לא יודע, השם עושה יציאת מצרים, עושים זה, כאילו, זה סיפור, זה לא, איך אומרים בעלי רשום, דור של רשומס, הליל יציאת מצרים, ליל תשעה באב, זה אותו לילה, ויציאת מצרים, ויציאת בירושלים, זה עסקת חבילה מאוד עמוקה, כן? ואנחנו כבר יודעים את זה, זה לא כמו אבותינו שבהתחלה הם שתו את 4 כוסות יין, והם לא ידעו מה יהיה. ואנחנו יודעים כבר מה יהיה, יודעים טוב מאוד, כבר אי אפשר להפחיד אותנו אפילו. כי אין, אחרי השואה אי אפשר להפחיד יהודים, כן? ובכל אופן אנחנו רואים, כן, אלפי שנים, זה עסקת חבילה, שהמשמעות... שבצייסים במצרים מחייב בעצם עניינו, במהות זה מחייב בצייסים בירושלים. כן. בגלל שזה כמה קומות, כן, אז אדריכלית זה לא יכול לעמוד. המהנדס לא היה מאשר את זה. אם היו שואלים מהנדס העירייה לא היה מאשר את זה. רק הקדוש ברוך הוא עושה דברים כאלה.
זה לא היה מהנדס מאשר, הוא אומר, זה כמה קומות, זה לא יציב. כן, המלוכים אמרו את זה, זה לא אני אומר, המלוכים אמרו. זה נקודה, מה? לא להיכנע או... מה? מה? אז הנקודה הוא שהוא רוצה שאנחנו לא נכנעו. שלא יכלו ולא ישתכנו, או שנעשה את זה רק לפניו. זה שתי הדברים האלה, זה אותו נקודה. הכפירה בבוסר ודום, זה אותו הנקודה שזה יכול להגיע סתם מחוצפנות, חוצפה ואנרכיזם, זה קורה, גם אצל יהודים זה קורה יותר, בגלל שיש להם את הדבר הזה, אבל זה בצורה השלילית של זה, אבל בצורה המתוקנת זה לא גייבה, זה גייבה, בסדר? גייבה זה לא כל מזקופו. גייבה זה דרך כלל השלילי, כי הגייבה הוא שקוע בעצמו, תקוע בעצמו, הוא לא פתוח בכלל לגדלס השם. כן, בכלל הוא חושב על עצמו. חייב, לא חייב. ממש עכשיו צריך לספר סיפור שהיה לנו בהתוועדות, שעשינו לפני כמה חודשים. אל תגיד איפה, אל תגיד מקומות. רב חיים, אתה היית שם. אתה חושב שלא היית, אתה היית. זה היה במוצא, איפה שעשינו את ההתוועדות איתך, אז עשינו עוד התוועדות על תפילה. ובאו להתווכס, והאמת היא גם חסידים היה. כל אחד אמר מה הוא יכול פה לשתף אותנו במחשבות והרגשות על התפילה. ואז אחר כך הגיע החבר שהוא נמצא במיינה ישראל. יודעים מה זה מיינה ישראל? של חב"ד. אז אמרנו, עכשיו תסביר לנו מה העבודה של חב"ד, מה ההסבוינינוס וזה, אז הוא באמת התחיל לדבר דברים מאוד נפלאים. ואז באיזשהו רגע שאלנו אותו, רגע, שנייה. הביטול, שאתה אומר, הביטול הזה, אז כאילו, אז המבטל עצמו, אז הוא מבטל את עצמו, הוא לא נמצא שם בביטול, או שהוא כן נמצא. איך זה הולך הביטול הזה? אז אמרנו, מה זה משנה איפה הוא נמצא? הנקודה, העיקר הוא חושב על גדלוס השם. זאת לקח 2 שניות עד שאנחנו והוא קלטנו את המפגש בין מסנגד לחב"ד, כאילו, איך זה היה כל כך חי, כאילו. מאוד לא הבנו, כאילו, איך זה עובד, יש לזה הרבה פירושים. הוא לא הבין, כאילו, מה זה משנה איפה הוא נמצא? עכשיו הוא חושב על גדלוס הבוירה. מה אתה שואל אותי איפה הוא נמצא? אני לא יודע איפה הוא נמצא, עכשיו הוא חושב על גדלוס הבוירה. זה הרגע של נפל האסימון, אומרים פעם. אז סיפרתי מייסה, שכחתי איפה הייתי בהסבר על הקויממיוס. זה היה איתך, שאתה אמרת משהו. לא, שהביטול הוא בתור גיא וכלפי... אמרתי שגיא, אז בכלל הוא לא חושב בכלל על מה שמחוצה לו. אבל עכשיו, בן אדם מחוצה, כן, אז זה כמו, זה דבר, כמובן, זה לא מקדם לשום מקום את הבן אדם. אבל העניין שלא להשתחוות לבוסר ודום, שזה היצרי דאבויד דזור, שבסופו של דבר זה עוזר, וזה ככה, וכל הדברים האלה בעולם, הטבע והאנשים והכוחות, אי אפשר בלי זה, וזה נורא עוזר, זה לא אווירה, כן? זה לא אווירה. אבל לא, שבן אדם, רק השם נותן כוח ללא יכרע ולא ישתחווה, ורק מי שבאמת יש לו את הסיפור הזה של יציאת מצרים, את העמידה לפני השם, את הזעקה הגדולה, המחייבת הזאת, זה לא הצעה, זה לא הצעת הגשה. אתם יודעים את זה, הצעת הגשה? בעברית יש על כל קופסה של אוכל, יש הרי תמונות, לא משנה, קורנפלקס, עוף, כתוב למטה, הצעת הגשה. למה? כדי שחס ושלום, אתה יכול לתבוע אותם בבית משפט. בחוץ היה ציור של קורנפלקס עם חלב, בפנים אין חלב, $1,000,000. זה כתוב, הצעת הגשה. אז זה לא הצעת הגשה, כן? זה חייב להיות אש. רק אם זה אש, רק אם זה יודע חזוקו, זרוע נטויו, דם ואש ותמרות עשן, יו עם השם. אז אתה באמת יכול ללכת עם זה. אם לא, מה זה הולך לך, אחרי 300 שנה זה נעלם. מה זה 300 שנה בשבילנו? אנחנו לא מספיקים להסתכל בשעון. זה לא כלום. בקושי חיברנו חסם סויפר. זה לא נותן לנו בשום דבר, זה לא אמיתי, באמת הגאווה. זה מצחיק, אנחנו מבוגרים, אנחנו לא נולדנו ב100 שנה האחרונות. זה לא, מדברים עכשיו רציני, שיחה של אנשים מבוגרים, אלפי שנים, אנחנו בעלי ניסיון וחווים את כל הזה. רציני כבר, זהו. אז כן, זה רק מישהו באמת בא בסוד השם. חיימת, ששם יש חיימה על ראש רשעים וסער מתחולל על ראש רשעים יכול. רק מי ששם נמצא, אז הוא יכול באמת ללכת עם זה הלאה. רק 10 מכות, בלי 10 מכות זה לא, אין לך מה לאחז. זה לא מה שקוראים ביטחון עצמי. ביטחון עצמי זה באמת משהו
זה מגיע לפסיכולוג בסוף. מה זה ביטחון עצמי? באמת זה רק אינסוף. זה אינסוף. זה אש, אתה חייב, זה קופץ לאש. אז רק מי שיש לו באמת את העומק והעוצמה של זה, אם זה גיא, וזה לא יחזיק מעמד, 100-200 שנה זה מפסיק. אנחנו לא משקיעים על 200 שנה. אנחנו קוראים לזה במניות, לטווח רחוק. אנחנו עובדים לטווח רחוק. גם, לא רק. יש גם מוידיאני. אבל כל הזמן, השפיל והאזיל בר אב זה ואינה ומטייפין, כמו שהגמור אומרת. אנחנו לא מסירים את המבט, כמו בלימודי נהיגה. צריכים להסתכל קדימה, צריך לראות את המראות, אחורה. איך אפשר, שואלים אלה שלומדים נהיגה? אי אפשר כל כך הרבה. תתרגל. אז זה השלב אחד של הקויממיוס. היה סיפור נורא שהיה בארץ ישראל. לפני כמה שנים, זה 7 שנים, 8, 9 כבר. הסיפור של 3 הנערים שנחטפו, תהום כל הארץ. כולם התפללו וצמו והרבה זמן חיפשו אותם, כמה שבועיים, 3, ואז יום אחד מצאו את המתים. הרגו אותם מיד ביום הראשון, והיה אז הקלטה מהמשטרה, מהשיחת טלפון שהגיעה למשטרה, שהם התקשרו למשטרה ברגע שהם קלטו שזה ערבים. האימהות שלהם אז דיברו והובילו את גם את התפילות וגם את המשא ומתן מלמעלה. אז האמא סיפרה שהיה את ההקלטה, שומעים אותם, מתקשרים למשטרה ואומרים נחטפנו, ואז הערבי מקדימה, המחבל קלט שהם התקשרו, ושומעים אותו בהקלטה צועק ראש למטה. ולהוריד את הראש, ראש למטה, ואז שמעו את היריות. אז האמא אמרה, זה הצוואה שאני רוצה של ילדים שלי, ראש למעלה, תמיד ראש למעלה, לא ראש למטה. הם אומרים ראש למטה, אנחנו אומרים ראש למעלה. זה אמרה האם השכולה על קבר בנה. ראש למעלה, אנחנו יהודים, ראש למעלה. הם אומרים ראש למטה, השם אומר הראש למעלה. ולא תמיד באמת זה קל בדיוק, אבל זה בדיוק מה זה פה האמונה. לא להיות חלק מאחרים, לא להישען, לא להיות במצב שמישהו יכול לכופף אותנו, להוריד לנו את הראש בגלל ששם אותנו בכלא, לא יודע מה. כל אחד מה שהוא מכיר. בגלל שאנחנו צריכים כדורים, גם אפשרות. גם פיזי וגם נפשי וגם רוחני אפילו. אפילו רוחני, כי מה זה אווירה הרי? מלאך שנברא מהאווירה, זה היצרור, הוא היצרור, הוא זה. מה הוא יכול על הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אמר בו יוחס חיקום ממיוס. והוא יגיד לנו שאנחנו לא, מה לך רע? יגיד לנו, זה לא גשמי ולא רגשי וגם לא רוחני. כי זה הכל נגד יציאת מצרים, זה הכל בא לבטל את יציאת מצרים. כל הדבר הזה שאומר, יש לי בני אדם, אני בעצמי, הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לי להוריד את הראש. לא, הוא משקר, זה ממש נובי שקר, הוא אומר לעבוד עבוד דזור, הוא בא לבטל את יציאת מצרים. לא יתשמע על דברי הנובי ההוא, כי הוא דיבר סורו בהשם אלוהיכם, המוציא לכם מארץ מצרים, השם אמר ואש בנו תעשו לכם, ואוי לכם קוממיות, והוא אומר שלא. זה ממש נביא שקר, אפילו עוד מויפס אסור, זה לבטל את יציאת מצרים. זה יציאת מצרים, זה שלא שייך, אין שום בריאה בעולם, לא מלאך ולא שר, זה אני ולא מלאך, אין מישהו, אין תיווכים. אני ולא מלאך, לא יכול להיות שמלאך יבוא ויגיד, אתה היית שם שהיה מכת ברור, לא, אז אתה לא יכול לבטל את זה. כן, זה לא נעשה באמצעים, זה אנחנו והשם, זה הנקודה.
כמובן שעיקר המיצוס והקוממיוס מתבטא בזה שאנחנו מדור לדור נלחמים בעולם, עם היצר הורה, עם העולם, עם הגויים, על האמונה, שממשיכים את התורה ואת אברהם אבינו, זה העיקר זה מתבטא. זאת אומרת, גם אם אנחנו בהמון דברים זה לא מצליחים להביא לביטוי, שוכחים את זה, אבל העיקר זה שאנחנו נלחמים, ממשיכים את הסיפור הזה ממשיכים את הסיפור הזה ולא מתפעלים משום דבר, כן? זה ודאי זה העיקר, אבל זה רק עצם הלוז. עצם הלוז של יציאת מצרים, של הסיפור, זה לספר את הסיפור. זה עצם הלוז, כן? עצם הלוז זה לספר את הסיפור. עצם זה שאני מספר את הסיפור זה עצם הלוז. כי זה סיפור שמספרים אותו, כן? דור לדור, זה עצמו עצם הלוז. לספר את הסיפור. זה ממש כמו בסיפורי חסידים. מכאן לסיפורי חסידים מן התורה. שיש לספר את הסיפור. יושבים לספר את הסיפור. אבל, השנה זה יוצא מוצאי שבת, זה בכלל... אבל ודאי שכל התרי"ג, כל הרמ"ח איברים ושס"ה גידים, זה לא רק לספר את הסיפור, אלא זה שזה יהיה הסיפור שלך. שכל מה שאתה עושה תמיד, זה יהיה הסיפור שלך. כן? זה הכוונה. לא שיש לך איזשהו סיפור, אנחנו אנוסים בספרד, אנחנו יורדים למרתף פעם בשנה, סוגרים את הכל, יש בית של חומץ, בית של זה, כמו ההידורים האלה, הוא עובר דירה, הולך לבית, מהבית של החומץ לבית של המצה, והוא מחליף גם את הילדים, הכל מחליף את הראש, מחליף את הלב וזה, שלא יהיה חומץ, ועכשיו יש סיפור, ואחר זה אינקוויזיציה, ואז יוצאים. לא, זה העצם הלוז. ברור שעצם הלוז זה מה שהיה שם בספרד עם האינקוויזיציה. זה עצם הלוז, בזכות זה אנחנו נכדים של אברהם אבינו. אבל איך מקיימים את זה? שזה יהיה הסיפור שלך. שזה יהיה הסיפור של החיים שלך רגיל. שכשאתה אוכל חומץ זה יהיה הסיפור שלך. איך יכול להיות שאפשר לספר את זה על החומץ? את העצם הלוז אי אפשר. אבל אתה לא רשמי, אתה לא במילולית, לא במילים. זה יש לי קוימוס גופו, ודאי שזה הולך על החומץ, כן? כי לא יהיה בחיפוזו אינטלכו, החומץ הוא חלק מהקוימוס גופו של עם ישראל. כן? אבל יש לו איזו בחינה שהוא לא לפני השם, החומץ הוא לא יכול להיות לפני השם. יש הרבה בחינות בתרי"ג שהן לא לפני השם. לא כל המצוות אפשר לקיים בבית המקדוש. כי המצוות צריכים להיות בכל חלקי המציאות, גם מה שזה לא פונים, אלא אוכויות, יש פונים ויש אוכויות, יש מצוות ששייך לזה. וגם את זה צריך לתקן. אז האדם נמצא במקום הזה של לתקן הכל, לא תמיד הוא יכול להיות לפני השם, אבל הכל חלק מהסיפור הזה, שאני מגיע משם, חוזר משם, וזה חלק מהסיפור הזה שאני לא שייך לאחרים, אני לא מתפעל, אני לא כפוף, אני לא בוטח, אני לא... המון דברים שזה הנקודה שלהם, מזה זה מתפתח. עכשיו תגידו לי אם אתם מסכימים, אם זה... אני חושב נקודה, אני לא יודע. תגידו לי מה אתם אומרים, אם זה באמת מועיל, לא מועיל, גבוה מדי, נמוך מדי, קטן מדי, פשט מדי, מגושם מדי, מה אתם אומרים? סליחה שאני דורש היום, זה פשוט אווירה של תביעה. צריך להגביה קומה. מה? אני לא מבין למה אתה מתפעל, מה אנחנו חושבים. קצת קומה זקופה. זה דבר ראשון. אבל כן, אני חושב שזה מתבטא מאוד בעלנו עבד השם בלב דפארי, שזה כאילו הפתיח שכל ההל שאנחנו מבטאים דווקא את העניין, כאילו בא ואין הל, במקום שלא יכולים להגיד הלו עבד השם לא אומרים הלו, זה דבר באמת מעניין. מה אתה מתכוון? עבד אחשוורוש שנה. אם אתה במצב של להקת עבד השם, אתה לא יכול... הלו זה באמת הביטוי של... שעבדי השם זה בכל מצב, זה יוצר אצלך הילול של... כן, זה ודאי, זה ודאי. לא כל הבחינות של עבדי השם זה קוממיוס. קוממיוס זה בחינה אחת, אני חושב שהיא מאוד שייכת אלינו. כי למה? כי יש לנו המון קוממיות שהיא לא שייכת ליציאת מצרים. אז זאת אומרת שבעצם יש לנו... שלנו האוילך יותר חשוב מהקוממיוס, כי הקוממיוס יש לנו ממילא. לא, יש לנו קוממיוס שהיא לא שייכת ליציאת מצרים. זה מה שאני אומר. לא, לחבר את שהקוממיוס תהיה של ואוילך. זאת אומרת, אז מה אם יש לנו קוממיוס שלו של יציאת מצרים? אז זאת אומרת שהדבר הזה הוא מתעורר, יש לנו חיבור לדבר הזה, יש לנו התעוררות לדבר הזה. והוא באמת, הוא הולך לחיצוניים,
אם זה האמנציפציה של כל העולם, מתי שהוא מחליט ללכת על הצד הזה של הקריזה, ולא להפוך של הבר מינן, ואם זה הקוממיות של יהודים, שאמרו, לא, אנחנו רוצים קוממיות, אנחנו רוצים להיות עצמאים. אז רואים שהדבר הזה הוא מתעורר, כן? אז אי אפשר להגיד, אז אולי זה גם מפריע לנו להתחבר ליציאת מצרים, כי הדבר שמתעורר, העניין הזה של יציאת מצרים, הוא לא קשור ליציאת מצרים, או לא לגמרי קשור, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לקשרים, אבל מובן שיש פה מורכבות, כן? אז החלק שהוא לא קשור, אז מה הבעיה? אז נלך לסוגיות אחרות ביציאת מצרים, לפרשיות אחרות, אז זה לא יפתור את הפרשה שבעצם שם אנחנו אוחזים, כמו שאמרתי, איפה אנחנו אוחזים? פה אנחנו אוחזים, אז אנחנו צריכים לקחת פה את היציאת מצרים, שבעצם הקוממיות זה הרבה יותר, זה לא הולך, אנחנו לא יכולים, זה לא מסתדר, אנחנו לא יכולים, זה לא מתאים, זה לא יקרה, שאנחנו נהיה לא אמריקאים ולא ציונים, זה לא שייך, כי זה לא קומוס גופו. אתה חלק ממשהו אחר, אתה מפחד מה שיגידו עליך, אתה אכפת לך, אתה אומר, הנה הוא אמר, לא, זה מכחש ביציאת מצרים. יציאת מצרים זה יהודי שהוא לא תלוי בשום דבר, כמו המלך, אין לו עולה ולהשם אלוהי קוב. זה היציאת מצרים, כן? בני מלוכים. אין לו עולה ולהשם אלוהי קוב. אז לכן, דווקא בגלל זה, אני חושב אנחנו יכולים להבין את היציאת מצרים דרך זה. כי זו סוגיה שהיא קיימת על השולחן, לא אנחנו שמנו אותה. העיתון שם אותה, זה סימן שזה באמת קיים מבחינת הקרקע והמציאות זה עולה. אז איפה אנחנו באמת, אם אנחנו קוממיות? האם אנחנו באמת שברנו את מוטות עולנו ואנחנו קוממיות, ובאמת השם מוליך אותנו בקוממיות הזאת, או שאנחנו מחפשים, מסתפקים בעטיפות מלאכותיות פלסטיק? לכאורה התשובה השנייה די נכונה, ולכן זו הסיבה שאני מרגיש שזה מדבר אלינו. שמה הסיפור שלנו? מה הסיפור שלנו? סיפור של קוממיוס? זה הסיפור שלנו? אנחנו יכולים להגיד שזה סיפור של קוממיוס? עזבו מה אחרים רואים עלינו בחוץ. הם לא מבינים. מה אנחנו מבינים על עצמנו? ככה אנחנו רואים את עצמנו, זה מה שאנחנו אומרים לילד. מה אנחנו אומרים לילד? מה הילד הבין מאיתנו? מה הילד הבין? פעם חבר בכולל אמר לי, אני לא אוחז מהעניין הזה של לכתוב צבא. לא משנה, יש על זה ספרים ומקורות, אני אומר פתגם של בן אדם. אני לא אוחז מהעניין הזה של לכתוב צבא. הוא אמר, קודם כל זה עניין שבן אדם רוצה להשתלט גם אחרי המוות בעולם. אתה חי 120 שנה, השם נתן, השם לקח, יש בשם מבורך, מה אתה רוצה? אדם רוצה להכתיב לאחרים גם אחרי שהוא לא יהיה מה יהיה בעולם. אל תשתלט, נגמר הזמן שלך, זה הזמן שלהם. דבר שני, הוא אמר, אם באמת יש לך משהו להגיד לילדים או לאנשים, תגיד את זה עכשיו. זה לא משהו שיפתחו איזה מכתב וזה. תגיד, מה שאתה רוצה להגיד, תגיד. מה אתה מחכה שלא תוכל להגיד? אז אמרתי, יש מקורות שאולי לא ככה, צריך לדעת מה האמת, אבל ההבחנה היא נכונה. שתגיד, אז אני שואל, לא, מה אנחנו אומרים לילדים? היה צריך עכשיו, אם זה היה ערב ראש השונה, כן, עכשיו זה לא ערב ראש השונה, עכשיו זה ערב פסח, אז לכן לא עושים חשבון הנפש. אבל אם היינו עכשיו ערב ראש השונה, אז הם אומרים, בוא נעצור פה, נתקשר לבתים, למשפחה, שיבואו הילדים, ונשאל את הילדים, בלי שאנחנו נגיד להם מה לענות. מה הרושם שקיבלתם מאבא? מה הסיפור? מה המסר? מה המורשת? האם הם יגידו, כן, זה המורשת, קוממיוס? כנראה שלא. מה הראיה שלו? אני לא מכיר את הילדים שלכם, אני מכיר רק את שלי. מה הראיה שלו? כי אם היה כן, אז העניין הזה היה מתוקן באווירה שסביבנו. זה שאנחנו סביבנו נמצאים באווירה של קוממיות לא אלוקית, שהיא לא קוממיות, היא כל מיני דברים, מסתפק במועט כזה, זה סימן שבעצם אנחנו לא משדרים קוממיות אמיתית. אם אנחנו משדרים קוממיות אמיתית, אולי היה כזאת אווירה, לא היינו מרגישים אותה כל כך, גם אם היא הייתה. מסתבר שגם היה משפיע, לא היינו מרגישים אותה. אנחנו היינו משפיעים ולא מושפעים. אנחנו בדבר הזה מושפעים, במקום להיות משפיעים. למה? צריכים 1000 פעמים, כמו שרבי סורל אמר, לקרוא את זה בספוסיים דולקויס. אני רוצה בסדר מוסר, שיקראו את זה סדר ניסן, יעשו 2 סדרי מוסר, כמו שעושים בישיבות הליטאיות באלול, אחד לפני מנחה, אחד לפני מעריב, ואפשרו, יציעו, מי שרוצה ללמוד את הפסוק הזה, אני השם אלוהיכם, שרוצה אתכם, באש במות איסור לכם, ואילוך הסכם אמיוס. להיות משפיעים, כן, על עצמנו, על הילדים, זה לא מדבר החוצה עכשיו.
זה כבר חיסרון שישר רוצים להשפיע בחוץ, כאילו. עזוב, אתה צריך את החוץ, הוא לא קיים. וחז"ל אומרים על ויוקום שדה עפרון, אשר במאור. קימו ישראל, שהוא עבר מעפרון למלך, לא שיא אלוהיקים. כן, השדה. אנחנו מדברים על הילדים, אז אני הולך רחוק, אני אומר, המושג של קימה, המושג של שמתי מוקוים לעם מישראל ונטעתי ושוכן תחתו, זה הרבה מושגים של הקוממיות והקימה והעמידה והמוקוים והקניין. ויוקום השדה, כן? יש מילה כזאת בלמדנות ומילה של היום שאומרים להעמיד. הוא מעמיד את הקניין פה בצורה כזאת, הוא מעמיד את השטר, מכירים? מעמיד את זה ככה, מגדיר, מייצר, כן? מייצר איזשהו מציאות, איזשהו מעצב איזשהו סיטואציה, מעמיד את הדברים ככה, כן? אז בעצם, הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים, כל התרק, כל היציאת מצרים וכל הזה, הוא רוצה להעמיד את עם ישראל. להעמיד אותם. טוב, אז אני אסכם. מה בעצם אני רוצה? מה רציתי פה ממכם? קודם כל, שלא נסתפק בלמכור לעצמנו מערוכס על יציאת מצרים, שזה כמובן מאוד חשוב. זה העבודה, אבל זה לא אומר שאפשר להסתפק בזה. למה? כי זה בכל סוגיה בתורה ככה, זה גם כמובן בשבועס ובפורים, אבל ביציאת מצרים זה עוד יותר, כי יציאת מצרים כל עניינו זה ההתחדשות. כן, סיפרנו את זה הרי כבר שנה שעברה, וזו התחדשות שונה מראש השונה. בראש השונה מתחדשים מבט לאחור, בפסח מתחדשים מבט קדימה. כן, בראש השונה עושים את החשבון. עבר שנה, פסח אין עבר. מתחילים עכשיו, מתחילים בלי עבר, בחיפוזן, זה מה שכתוב בחסידות, באבוידה, שיש דבר כזה שאדם נכנס לעבודת השם, טרח, בחיפוזן, לא יסתכל אחורה, לא כלום, אחר כך יש תהליכים, כמו שמובהר בתורה. אז ראש השונה זה התחדשות עם האחורה, ופסח זה התחדשות קדימה. כמו שאמרת, שפסח זה הגילוי של בחינת ריישיס, ויש את הגילוי של העתידי של העוזד לא, וזה בראש השונה של בחינת אחריס. זה מסתכלות מכיוון ההפוך, כן? אז זה על המפריע, וזה כן? אז זה מקדימה, תתקדם. יוצאים לדרך. אז זה התחדשות, מתחילים מחדש. אז התחדשות, אי אפשר לדקלם. יש כזה מילה, איך אומרים באנגלית? דקלום. זו מילה מודרנית. לדקלם, דקלום. סיסמאות, נו. סיסמאות. אין באנגלית מילה של חוזרים על דברים וזה לא מתכוונים באמת? כן, קלישה. זה לא רק קלישי. דקלום זה להקריא שיר, בעברית המודרנית, לא העברית המקורית. להקריא שיר, קוראים לזה מדקלם שיר. עומד ומקריא שיר. אין כזה מילה? חייב להיות. אז זה לא דקלום. למה זה התחדשות? תמיד אסור לדקלם, אבל תמיד, לא אגיד שכל תפילה אסור לדקלם, כן? אבל פסח זה הזמן שבעצם של השאלות, נכון? זה הזמן של השאלות. אז יש את השאלה של החוכם, יש את השאלה של הראשו, יש את השאלה של אינו יודע לשאול, שזו השאלה הכי קשה, ויש את השאלה של התם, כן? ובלי ארבעת השאלות האלה, אז אין סדר, כן? אין סיפור יציאת מצרים בלי ארבעתם, כן? הם לא הגיעו בטעות. אין סיפור יציאת מצרים בלי ארבעתם. אז ממילא, זה באמת זמן שאי אפשר לא להעלות באמת מעומק הנפש את כל הדברים שאפס. אפילו זה לא קושייה, אין לי פה איזו סתירה מטויספס, כן? זה לא שמצאתי איזו קושייה, אבל אפס. אני מרגיש פחד בבטן שהילד יתפוס אותי שאני לא לגמרי יודע להוריד את זה. מה בדיוק? מה בדיוק? מדי ארוך התשובה, כן? אז זה הזמן. זה בעצם הדבר הראשון שאני רציתי. טוב, אז זה אתם מסכימים. עכשיו, כל אחד יש לו את הילדים שלו, אז אני חשבתי שקוממיוס זה מהלך,
כמו שגיליתי בסוף, הוא קשור לזמן שלנו, יכול להיות שהוא קשור, כמו שאמרתי, לסוגיה שאנחנו אוחזים בתוירה, בדברי קבולה. וזה שייך לעבוד הים, וזה שייך להשם עומר, לא יוסיפו לרויסם עד אוילום. סוסים זה בעצם המון דברים שיש היום. ורק, אז אני אסיים בזה שהסוגיה של הקויממיוס היא סוגיה, כמו שאמרתי, מרכזית בגאולה. הזכרתי את הויוקום שדה עפרון. אתם יודעים שבהר בחוקויסאי זה בעצם פרשיות מקבילות. בהר זה המצווה של הבריס, בחוקויסאי זה החוזה, כאילו התוצאות של הבריס. כן? וזה מאוד, רואים פה בכל המילים והמבנים, העריכו בזה המפרשים. ויש פה משהו עקרוני, שהמצווה, מה המצווה בבהר? יש כמה וכמה מצוות כמו פירמידה. ולמה זה חותר מה המצווה הכי גדולה בבהר? הגאולה, מצווה הגאולה, לעשות גאולה. ואז השם אומר, ואם אתם לא עושים את זה, אז אתם תלכו לגולוס. אני אגאל אתכם, אני הגואל שלכם. כן? וזה האפטוירה של ירמיהו וחנמאל. אבל זה לא סתם רמז, כן? זה באמת, המצוות האלה הם תוכן מסוים בפרשה של גאולה, ואז במקביל יש את גלות הארץ, גלות עם ישראל וגאולתם, שזה קורה. אז כן, אז מה הפרשה של הגאולה? וכי יום הוא הוכיחו. וכי יום הוא הוכיחו. כן, כל עוד פעם, וכי יום הוא הוכיחו, ומתי ידו עמך. עוד פעם, וכי יום הוא הוכיחו, ומוחר מאחוזוסוי. כל הפרשה פה זה בעצם שיהודי יורד, מתכופף, נזקק לבריות. והקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהודי לא יהיה לו את הנחלה שלו, את הקיום שלו, את המקום שלו. הוא לא רוצה בכלל שיהודי יצטרך יהודי אחר בסוף ודום. כן? וזה צריך גאולה בשביל הדבר הזה. זה גאולה, שכל אחד באמת יש לו מקום שלו. זה גאולה, זה המצווה של גאולה, לא שהשם עושה, שהשם מצווה אותנו לעשות. ובזה אנחנו מגיעים לקויממיוס. ואם אנחנו לא עושים את זה, זאת אומרת, אם אנחנו לא דואגים ליהודי אחר שהוא נמוך, ואנחנו לא מקימים אותו, אז ממילא בסוף כל עם ישראל הולך וצריך להתכופף ומחכה שהשם יהיה גוי אלוהי, שהשם יקומם אותו, וייתן לו את הנחלה שלו, את המקום שלו. וזה ממש החוט העלוז של כל הפרשה הזאת של הברית, כן? זה לא מילה אחת שהוצאתי איזה מילה, גם מילה אפשר לדרוש, זה גם דבר גדול. אבל זה באמת כל הלוז של הפרשה של המצווה פה. זה גם שילוח עבדים. כן, זה ירמיהו של שילוח עבדים, ודאי. שהברית בעצם זה העמידה לפני השם. הברית זה זה שאתה, יש לך את הבית היהודי הזה, ואתה לא, אתה זקוף שם לגמרי, ואידך זיל גמור. לכן אם יבוא גר ויגיד, מה מספרים שם ביציאת מצרים על רגל האחס? אז אני אגיד לו, על רגל האחס, בקוי מזקופו, ראש למעלה. שהקדוש ברוך הוא למעלה והאדם נברא, הקדוש ברוך הוא בוחר בישראל ומקדש אותם שהם יהיו כמו השם ומחוברים אל השם. כמו שמאיר רמישלן אמר, מי שקשור למעלה לא, נכון? לא נופל למטה. קשורים למעלה, ראש למעלה. מה? ואיסו רק למעלה ולא איסי למטה, זה שם, בפרשה אחרת, כן? זה על רגל אחס. ואידך זה כל השנה. אידך זה גמור. איך להיות למעלה? זה שתרג מצווה, שאלתי איך להיות למעלה. זה שתרג מצווה, כאילו, אתה רוצה, בלילה הזה אנחנו רק אומרים שיש סיפור שאנחנו, לא, כשאוירף. סיפור שאי אפשר, כן? איך עושים את זה? שתרג מצווה, זה באידך זה גמור. תבוא מחר, נגיד לך.